משחקי הנדל"ן, הפודקאסט שיעזור לכם לקבל ידע, השראה, ערך, ובעיקר לעבוד על השריר המנטלי שלכם ולצאת לדרך להרבה השקעות מוצלחות. עם גיל רוזנברג, האיש עם הפטיש. יאללה, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט משחקי הנדל"ן, הפודקאסט מספר 1. רגע, אבל זה פרק שני. רגע, זה טייק 2. טייק 2 עם גון, אהלן גון, מה העניינים? נספר מה פה לפני חודש? ספר על טייק 1. אז לפני חודש גון הגיע לפה להקליט פרק, והקלטנו זה רבע שעה, נכון? משהו כזה דווקא היה אש, הרגשתי טוב. היה טוב, בדיוק נכנסנו הרמתי לך, החמאתי לך. נכון, הרמת לי, הרמתי לך. אגב, לא התקל, פה רשמתי מהזאת שאלות, ואז פתאום הפסקת חשמל, נפל פה הכל, חצי שעה לא היה מי לדבר. היה שזה שיטפון אחד שתל אביב לא ידע להתמודד איתו. זהו, בינתיים עמית והגר הגיעו לפה, שהם יהיו בפרק כנראה הבא שיצא, ואז היה פה איזה חינגה כזאת, אני, אתה, עמית והגר, ובסוף לא הקלטנו. אז יאללה, טייק 2. יאללה. אז גון, אתה המכפיל. נעים מאוד. המכפיל, תכף אני אסביר לך מה זה, גון נסביר מה זה, אנחנו נסביר. היום אנחנו נעשה פרק על אקזיטים. כי שמעתי מלא אנשים אומרים לאחרונה, אין כזה דבר אקזיטים, הכל פיקציה, הכל פיקציה של נדלניסטים, של מפרפי נדלן, זה לא יכול להיות, עשית את זה לפני 10 שנים, היום זה לא ייתכן. אז גון, קודם כל בוא תספר על עצמך בתור התחלה, ואז נתחיל ככה לצלול. סבבה, אני אדבר על זה, אבל באמת אני אגיד שבאמת המון אנשים מדברים על זה, ובאמת מעט מאוד אנשים עשו ויודעים לעשות, וגם ללמד את זה. אז מי אני? נעים מאוד, גון, בן 39, אבא לאריאל, שני ואיתן, כן, באמת אני נרגש להיות פה קודם כל כי אנחנו סוגרים מעגל, ואני אסגור גם את המעגל שהתחלתי פעם קודמת, ואני אגיד לך תודה עוד פעם. בכיף, גון גם עשית 3 סדנאות לתלמידים שלי, נכון? אולי עוד סדנאות? 3 או 4 אפילו, ועוד איזה 2-3 בעצמי, וככה עשיתי זה הקפאה, כי אני נכנסתי קצת לאירועים באישי שקצת שאבו ממני זמן, ועכשיו רציתי להגיד לך תודה. יאללה, איזה כיף, על מה? בעצם לפני 3 שנים, עצבנת אותי מספיק. עצבנתי? כן, שיגיד, יאללה, עכשיו הזמן שלי. אני מעצבן הרבה אנשים. כי אתה באמת מאוד ווקלי. לפחות עשיתי את זה בצורה חיובית, עצבנתי אותך ועשית משהו. לגמרי. רוב האנשים אני מעצבן, הם רק תוקפים אותי אישית, אומרים שאני מטומטם ולא עושים שום דבר. אין לי בעיה להיות מטומטם, אבל פאקינג תעשו משהו עם זה. נכון, נכון. אני גם חושב באמת שאנשים שמעצבנים אותך, זה אומר שאתה צריך ללמוד מהם. גם אם אתה לא סובל אותם, זאת אומרת, אתה אומר פה שלא סבלת אותי. לא, אתה דווקא, אתה לא היית לא שם ולא שם, אבל הצבנו אותי מספיק להגיד, בונה, הוא עושה משהו, הוא מלמד, הוא מצליח. אגב, אני מעצבן הרבה קולגות שלי. לא, יש לו ידע ויש לו גם ניסיון, וגם, אתה זוכר שפניתי לך בהתחלה, רציתי שתיכנס איתי לאיזו עסקה, שותפים שלו נכנסו, אתה לא יודע אם אתה זוכר את זה. עבדתי אז במגורית, מנהל נכסים, ורציתי שתיכנס איתי לעסקה. מגורית זה היה כחלון, לא? זה היה קשור לכחלון? לא, זה הקרן נדל"ן הזאת שקונה נכון, נכסים. אבל זה היה קשור איכשהו למשה כחלון, אח שלו, משהו כן, היה שם רגולציה כזה, שהוא שינה כדי להכניס את שוק השכירות לטווח ארוך בארץ. ואמרת לי, לא, אני גם לא הייתי יכול לעזור לך, כי אני לא מבין בזה. ואז אמרתי, אוקיי. זה מתאים לי אגב. אני לא אוהב להיכנס לעסקאות שהם לא ברמת גן בשוק שלי, אז אני אומר לכולם לא, והם נעלבים לי. מה לעשות? לא, זה מצוין. אין יום שלא מציעים לי איזו עסקה. חסיד של מיקוד. נכון. חסיד של מיקוד. אתה גם ממוקד, אני גם יודע איפה אנחנו נדבר על זה. כן, אי אפשר להצליח בכל דבר בחיים בלי המיקוד. תראה, אני לא מאמין שבן אדם יכול להכיר את כל הארץ. ברור. זה לא הגיוני. זה כמו שאומרים לי, מה אתה אומר, נדל"ן בארץ או בחול? מה זה בארץ או בחול? איזה נדל"ן? איפה? מה? למה? תגדירו, מה זה נדל"ן חול? חול זה כל כדור הארץ, איפה אתה רוצה לעשות נדל"ן? נכון, אבל אני חושב שכן המיקוד יכול להתרחב עם השנים, ככל שהניסיון גדל, גם המאפייני עסקאות גדלים, בסוף יזמים בונים בכל הארץ, ומצליחים גם לא רק לבנות ברחוב או בשכונה שמכירים, אלא גם מתפתחים. אז מיקוד זה נכון, אבל לשלבים ראשונים, וככל שאתה מתקדם בניסיון ובידע שלך ובמקצועיות שלך, אתה יכול להרחיב את המיקוד לעסקאות מסוגים שונים, לפרמטרים שונים, לשווקים שונים. אז גון, בוא נגדיר. רגע, אבל רציתי להגיד לך תודה. אז הצבנת אותי מספיק, ואמרתי, יאללה, גם אני רוצה לעזור לאנשים. והידע שלי הוא מספיק ייחודי, מספיק בעל ערך, כדי שאני יכול לארוז אותו, וגם היה לי את הלקוח הראשון, שהיה סוג של פיילוט כזה, שסתם עשיתי איזה הרצאה, כי יובל שוורצמן ביקש ממני להרצות, וזה הלך, זה עבד, זאת אומרת, קנינו נכס באזור אנומלי, ביפו, בשוק היווני, תכף לדבר מה זה אנומלי של מחירים וזה, וזה עבד, אז עשיתי לי לעצמי, זה סוג של POC, Proof of Concept, שיאללה, גם אני יכול לעשות את זה. ככה גם אני התחלתי. כן,
סיפרת לי. לא ידעתי אפילו שזה נקרא proof of concept, זאת אומרת, סתם לקחתי איזה כמה חבר'ה וזה עבד לי, אז אמרתי, טוב, בוא נמשיך. זה היה שכונה לגמרי, לא היה שום דבר כתוב, לא באמת תוכנית, לא כתוכנית עסקית, סתם אמרתי, תעשו ככה, שאלתי להם כמה שאלות, לכו לפה. וגם אתה צריך מזל ליפול על אנשים נכונים, כי יש הרבה אנשים שסתם אתה אומר להם לעשות, לא, זה אני לא מסכים איתך דווקא, אני עושה להם שיחת התאמה, ואני מברר טוב מאוד, כי בן אדם שאין לו זמן, לא ימצא את עצמו בתוכנית שלי, בן אדם שאין לו הון עצמי בכלל, ואין לו זמן, לא ימצא את עצמו, אם הוא לא יודע לחסוך, יש לי 3 פרמטרים שאני מסתכל על זה. אבל בסוף, גם האנשים שכאילו כביכול מתאימים, זה כמו גיבוש, אחי, ליחידה מובחרת. בסוף, מתוך אלפי אנשים בוחרים איזה 80-100, וגם מתוכם 50% מסיימים. עכשיו, סיפור מעכשיו, נפגשנו במעלית, שמעת אותה, לא נגיד שמות, מישהי שהתחילה איתי תוכנית, היא באה אליי עם X כסף, ה-X כסף הזה התאים לאזורים פריפריאליים, היא הלכה לשם, דווקא התחילה יפה, עבדה טוב, ואז פתאום בעלה בא ואומר לה, לא, אני רוצה חדש, אני רוצה דירה ב2.5, ב3, לא מתאים לי כל הדרקה, ואין להם כסף לקנות את זה, שהגיעה, טמטם לה את המוח, והנה, היא תקועה, היא לא יודעת מה לעשות. תחשוב שאצלי זה עוד יותר מאתגר, כי אני כאילו בונה גם על היכולת האנושית של האנשים, שהיא הרבה יותר מכסף וזמן. כי כסף וזמן זה באמת משאבים, ובריאות כמובן זה משאבים הכי חשובים, אבל היכולת ליזום, היכולת לגייס כסף מאנשים, וללכת לאזורים מפחידים מבחינת המחיר, כי התג מחיר יותר גבוה. אז תכף נדבר על זה, חכה, בוא נתחיל מההתחלה. לקנות בגבול התחתון שלנו, לפתור את כל הבעיות, ולמכור בגבול העליון, זה באמת... רגע, סיימנו עם התודה? תודה בסדר? רגע, בזכותי כאילו, אתה כמה, אני המצאתי אותך כאילו, זה זה? אתה לא המצאת אותי, אבל נתת לי את ההשראה, וגם אחר כך, גם כשדיברנו במהלך השנים, ודייקתי גם את המוצר, וגם אתה, הבנו שאנחנו ממש משלימים זה את זה. נכון. שאני יכול לקחת את האנשים שסיימו אצלך, ולקחת אותם ללבל הבא, שנגיד לא רוצים להתקדם בפרק הזמן של התוכנית העסקית שלה, 10-15 שנה, ורוצים תוך 5 שנים להגיע לחזק ככה וכך, אז באמת, זהו, אז על זה יצרנו את השיתוף הזה. אז בוא נתחיל מההתחלה. מה זה אקזיט? מה זה אקזיט? מה זה הדבר הזה? מה זה פליפ? מה? כדי כל אחד יש לו את ההגדרה שלו. נכון, לקנות, לשפץ, למכור. אני חושב למה לשפץ? אפשר גם השבחה משפטית. אתה עושה את זה הרבה. אפשר גם השבחה בדיוק. אפשר גם השבחה בלתי מוחשית, שהיא לא רק במישור המשפטי קנייני, תן ככה, תן פירוט, נמק, הסבר אז אני נגיד דירה עם זכויות בנייה. להוציא היתר. אתה לא עושה שום דבר משפטי. מה זה אומר להוציא היתר? להוציא היתר. זה לא ככה. לא, בטח לא בתל אביב. ממש לא. גם כדאי מאוד שאתה הולך להוציא היתר נגיד לדירה, שזה, אתה יודע, בסוף דירת גג, זה פיציפקס כזה, לרשויות, כל השכר טרחת תכנון, וכל הזה, זה מלאים של זמן, אז כאילו, לפחות שאתה הולך על זה, ואתה עכשיו הולך להוציא היתר לתוספת בנייה על דירה קיימת, על הגג, שאין לו מעלית, והוא בניין אותנטי, אולי הוא לשימור, אז אתה צריך איזה עוד פעם, POC, איזשהו validation, שאתה באמת תקבל את היתר. אז גם במקרה כזה, נגיד, עסקאות של לקוחות שלי עושים, עסקאות שכבר נגיד יצא היתר שם בעבר ולא מימשו אותו. נכון, כי היתר מוגבל בזמן, חשוב לומר. אז יש לך, נכון, וגם לא מימשו וגם עבר הזמן, אז יש לו יותר ודאות שתקבל את היתר, כי זה מאוד טריקי לקבל היתר לעסקאות. מה נדרש כדי להוציא היתר? יש לי זכויות, נגיד סתם, זכויות בנייה לחדר על הגג. מה נדרש כדי להוציא? אני תמיד קורא להיתר. תן לי ככה... אתה מכיר בצבא, כולנו מכירים צבא. אני יודע מה זה טופס טיולים בעירייה גם. יפה, טופס טיולים אחי, אבל רק דרקוני שכל תחנה היא שנה או חודש. באמת, כאילו אגה, לך תחכה לישיבת זה, אגה זה סיפור מהפטרה. התאמה של תנאי סף, בדיקת... הסכמה של השכנים קודם כל בתור התחלה. נכון, אבל למרות שאני גם לא ילך לעסקה שבה אני צריך הסכמה של השכנים להוסיף דירה על הגג. זאת אומרת, להוסיף יחידה על הגג, אני לא אסכן. אפשר להוסיף חדר על הגג אם יש לי זכויות בנייה בלי הסכמה של השכנים? אם רשום בתקנון הבית המשותף. אוקיי. בוודאי, שרשום בתקנון הבית המשותף. תוכנית אדריכלית אבל צריך. הכל. חובה. הכל. קונסטרוקטור, מן הסתם, לבדוק כל הדברים. קונסטרוקטור, שזה יעמוד בעומסים. תן, תפרט, זה צריך להסביר, כאילו, אנשים אומרים, אני אוציא היתר. זה שיבת מדורי גיהנום, כאילו. אדריכל רישוי חזק, שמכיר את הטאבה, שמכיר את העירייה המקומית, הגורמים המקומיים, שיש לו את המהנדס שלו, שהוא כבר עובד איתו באזור הספציפי הזה, שכבר מכיר את הדוחות קרקע, כדי לא לעשות דוח קרקע עכשיו חדש, וכל מיני דברים שעולים מלא כסף, כדאי להישען על ידע שכבר קיים באותו אזור. אז גם המהנדס, הקונסטרוקטור וגם האדריכל, כדאי שיהיו מקומיים, שגם עשו פרויקטים דומים מהסוג שאתה רוצה לעשות. בין אם זה תוספת חדר, בין אם זה הריסה ובנייה מאפס, כל דבר, תמיד צריך ללכת למישהו שכבר עשה את מה שאתה רוצה לעשות. זאת אומרת שאקזיט, בגדול אני מסכם, קנייה, לאו דווקא מתחת למחיר שוק, יכול להיות גם במחיר שוק, השבחה, אני אדבר עכשיו בשתי מילים, העניין של מחיר שוק. שנייה, השבחה, זה יכול להיות השבחה משפטית, נכון. נגיד הצמדה של דברים בנסח טאבו, אם זה חניות, מקלטים, מחסנים, whatever, או השבחה פיזית, כלומר שיפוץ, להפוך דירה משניים ל3 חדרים, כל מיני כאלה דברים, ואז בעצם למכור את הנכס במחיר שוק שהוא מתאים לו. נכון. כמה זמן בערך אתה רואה אקזיט, תוך כמה זמן אפשר לעשות את זה?
תראה, היה לי עסקאות של 9 חודשים הכי קצרה. כי הראש שלי זה גג שנה, זה אמור להיות גג שנה. והיה לי גם של 2 וואלה. כן, ואני חושב שבמדיניות המיסוי של ישראל והמחירים הגבוהים, וזה שנדל"ן זה טנק, זה לא עכשיו, זה טיטניק, אתה נוגע בנדל"ן, אתה עושה פעולה בנדל"ן, זה 3 ימים. או מישהו אומר לך, כן, עוד 3 ימים אני מעביר לך את ההסכם, זה שבוע. כן. זאת אומרת, הכל בקבועי זמן גדולים, אז גם ככה שאתה מכוון לעסקאות אקזיט, אז מה, תחזיק את זה 18 חודשים כבר, אם זה דירה יחידה. או חליפית. כן. ותתגלגל, או שזה שלישים, אתה עושה נכון. אז שווה. כאילו יש לך מתנה פה של מאות אלפי שקלים. אמת. ואתה גם ככה ממקד את עצמך בעסקאות שהן נומינליות גדולות, כי אתה הולך לפריים לוקיישן, אתה הולך על עסקאות של מיליונים, לא של מאות אלפים בודדים בערד, דימונה וקריית שמונה, אז אתה הולך כבר על כל הפרה, אז תחכה את ה-18 חודשים, ואז תמכור. עכשיו גם היה שנה של מלחמה. אז מה, תמכור בשנה של המלחמה במחיר שהוא לא מגלם את המחיר הריאלי? לא. כן, היום קשה מאוד למכור. כן, לא, במחירים שהיו פה לפני שנה, בתל אביב ירדה 10%. חשוב לומר אגב שהפרק מוקלט בינואר 2025, זהו, כי אנשים ישמעו אותו בעוד 5 שנים, לא הבינו על איזה מלחמה אנחנו מדברים, או זה יהיה מלחמה אחרת כבר, אנחנו לא יודעים. אוקיי. תל אביב ירדה ב10% במחירים הגבוהים, אני יודע, כן. כן, כן. אפילו במקומות מסוימים גם יותר. במקומות... אבל תל אביב זה תמיד קורה. כל משבר, תמיד בתל אביב, אני מדבר על היוקרה. אני חושב שדווקא לא. דווקא במשברים הקודמים, שהיו פה בעשור האחרון, תל אביב דווקא הייתה יותר יציבה. מעניין. מה שהזיז את תל אביב, לדעתי זה דווקא לא המלחמה. וואלה. זה המהפכה המשפטית. אתה חושב? כן. כל המלחמה, אבל כל ה-Airbnb. האנשים שאני שומע שעוברים מהארץ, שבוחרים את הנכסים שהם עוברים מהארץ, זה כל סליחה על אני שמאלנים, שמאלנים. לא, אני יכול ללכלך עליהם, כי אני מה מהם. השמאלנים, הלבנוונים, הקפלניסטים, אלה כאילו, אלה שההייטקיסטים שהרימו ידיים, די, לא רוצה, אני לא מאמין במדינה הזאת, אני מוכר את הנכסים, עובר לחול. כאילו, והם גם מוכנים להוריד 10-20%, יאללה, תשחרר. העיקר לעוף מפה. כן, אלה דווקא עם הכסף. הם יחזרו עם הזנב בין הרגליים עוד 2 לגמרי. וחבל, כי הדירה שלהם תעלה בעוד 30%, אז נראה כאילו מה יהיה איתם. כן, לגמרי. אוקיי, אז בוא תן לי ככה, באמת, בריף קצר, הנה, רשמתי לי פה כמה שאלות. מה היו הצעדים הראשונים שלך שפיתחת באמת אסטרטגיה כזאת? זאת אומרת, אתה הרי לא התחלת מזה. בנית את עצמך כמו שאני בניתי את עצמי. איך זה מתחיל? בוא תן לי ככה את ההשתלשות העניינים. איך גון שהגיע, תכף תגיד לי את ההיסטוריה קצת, מאיפה באת, מה גורם לך לשנות פה את התודעה, את המיינדסט, כי זה מאוד חשוב, זה גם פודקאסט שעוסק בזה. ולהגיע בכלל קודם כל לנדל"ן, ואז לפתח את האסטרטגיה הזאת שהלך דווקא לאקזיטים, כי זו אסטרטגיה שונה מאוד מהאסטרטגיה שלי אגב. אני עשיתי אקזיטים בהתחלה, אבל שודע אפשר. שודע אפשר, וגם היה לך תזרים גבוה שתמך בך, והצלחת לייצר גם כמה, וגם המיסוי, לא היה אותו מיסוי. המיסוי תמך בי מאוד. המיסוי לא היה כזה של... היה גם איזה שנה, אני לא זוכר מה זה היה, אפילו לא זוכר מי היה שר אוצר, שהוא פרסם שהיה איזה צו שעה, שאפשר היה למכור 3 דירות, בלי, נדמה לי זה היה ב-2011 או 2012, אני לא זוכר כבר מי זה היה אפילו. 2014 זה השוק השתנה, בינואר 2014. כן, ב-2014 הכל התחיל להשתנות, אבל עד אז באמת כל הזמן נתנו כאילו, הוא גם דיבר על פטישים אגב, השר אוצר הזה, אני לא זוכר את השם שלו עכשיו, שטיינמיץ אולי, לא זוכר, לא משנה. יש כחלון, לא כחלון, לפני כחלון. לא זוכר מי זה היה. לא משנה, עוד איזה טמבל שלו לא הצליח לו בחיים, אבל בכל מקרה, הוא בא ונתן כאילו פטישים, ונתן בעצם הזדמנות למכור 3 דירות, הייתה לי הזדמנות למכור 3 דירות בלי מס שבח. היה איזה צו שעה, באמת ניצלתי את זה עד הסוף, גם, אתה יודע, רואה חשבון שלי אמרתי לו, תגיד, אם אני מוכר עכשיו 3 דירות לבוא למס הכנסה, מה פתאום, אתה מנצל את הצו שעה, מותר לך. אז מכרנו את הדירות באמת הכי קרות, עם הרווחים הכי גדולים, ושם התחלתי באמת לעוף, אבל בוא, אני מדבר יותר מדי, אז בוא תספר לי על הצעדים שלך. אז האמת היא שנה, באיזה שנה? קודם כל אני מתמצאת עכשיו 2 נגיד מההרצאה שלי, לנסות לתת את זה ל5 דקות, 3-4 דקות. בצבא, לפני הצבא תיכון וזה, אמרתי יאללה אבא שירה בני, וואו, פתח לי. בתיכון? בתיכון. שחתיק עליך, יפה. כזה. אני בתיכון רציתי לעשות כסף, אני בכלל ידע מה... רציתי לעשות, אבל בדיוק, אתה קורא, אתה אומר שאתה יודע, אתה מבין שהלימודים זה לא הנוסחה, אבל מה כן, ואין לך איזה רול מאוד... איך הבנת שלימודים זה לא הנוסחה? כי אני לא הבנתי את זה, אני לא הבנתי את זה רק אחרי תואר שני שלו. אני ראיתי את אבא שלי מתוסכל מהעבודה שלו, שכיר, מהנדס מכונות, תואר שני, בן אדם אינטליגנט. לכאורה פצצה. כן, בחברת חשמל, מסודר, רכב חברה. יש לו גם שם, איך זה נקרא, אבל כל הזמן בלחץ על כסף, לא מבין כסף, לא כלכלי, לא זה, לא מדברים על כסף, פחדים לדבר על כסף, זה משהו רק ההורים מדברים עליו.
אתה שואל שאלות ואומרים לך, לא, אתה רוצה לדעת כמה אתה מרוויח? מה פתאום, אתה תדע כמה אני מרוויח? אין דבר כזה בכלל. בחיים לא ידעתי כמה ההורים שלי מרוויחים. גם אני לא. לא ידעתי מה יש להם גם. הם לא דיברו איתי בחיים על כסף. נכון. זה קטע הזוי, גם היום אגב, הם לא מדברים איתי. נכון. אין לי מושג מה קורה. זה DNA. זה DNA של ההורים שלנו. לא מבין את זה, בחיים לא הבנתי את זה. אנחנו דור, אני מקווה, לפחות אני דור שונה, אגב, גם יש המון בדור שלנו שלא מדברים. אני, לילדים שלי אומר הכל, לילדה שלי, וגם הילד שלי בן 11 יודע הכל, יודע כמה דירות, הוא יודע מי הסוחרים, יודע מה קורה, יודע כמה כל סוחר משלם, יודע מה יש לי בעובר ושב, הילדה שלי עוברת לי גם על הכרטיסי אשראי כדי לבדוק את זה. מדהים. אני רוצה לתת להם את הכלים, משם הם ייקחו את זה לאן שהם רוצים. זה עצמאות. אני רוצה לתת להם את זה. זה כלים של... כי אני לא אתן להם כסף, זה לא יקרה. אני החלטתי, אני ואשתי החלטנו, הם לא מקבלים שקל עד שאנחנו מתים, אני רוצה שהם יעשו בעצמם. לא רוצה להיות מההורים האלה שתומכים בהם, שנותנים להם כך, גם קצבאות חודשיות של ההורים. מה הקטע? זה מה? תהפך את הילדים למפונקים. נכון. זו דעתי לפחות. כן, אני לא... יש איזה איזון של כמה אתה תומך. לא, אין אצלי איזון. אני בקטע הזה גרמני. בסדר, אני חושב שיש דברים שצריך זה, אבל... סבבה, אתה בצבא, אתה בתיכון, סליחה, קורא. בתיכון וזה, לא קורה שום דבר. אני יחסית הולך לי הכל בלימודים וזה בקלות, אבל לא מצליח לייצר מזה כסף, הולך לשייטת, בוחר לוותר, ללכת לחובלים, מתוך הראייה של להיות איש עסקים, מנהל אנשים, לימודי תואר שני, מנהל עסקים שם. זה יפה שהגעת כן, הרעל, כולם אמרו לי, איך שתקבלת לשייטת, זה הקומנדו הימי. אני לא התקבלתי, יש את הגיבוש הזה, שאני לא זוכר מה זה, שמים אותך בתוך סירה סגורה וכולם מקיאים. אז אני לא הכיתי. מה זה, אחי, לא יכולתי להיות שם. הכיתי, אני יצאתי משם, אמרתי, קחו אותי מפה, לא רוצה את זה. חוזר מהים עם הספינה שלי, כל המקיאים לידי, אני עם השוקו. עוד שוקו. זה היה הפסון שלי. זה המשלשל הרשמי. זה היה הפסון שלי, שהייתי יכול לשתות שוקו בסערה, כאילו. באמת? אז כל הכבוד. כנראה בגלל זה אתה שם ואני לא הייתי. אוקיי. אז הלכתי לחובלים, וגם בחובלים, אז ראיתי אנשים חברים, כאילו, בקורס, כבר קונים דירות בבת גלים, אתה יודע, וואלה. אתה יודע, חובלים, אנשים יודעים, כן, ואני, א', לא היה לי הרבה כסף. היית בסביבה טובה? כן, אבל חלק מהחבר, לא כולם, וגם לא ידעתי איך לעשות את זה, גם לא, אני גם כאילו הייתי שבור בקורס, הייתי אחרון קורס בכל דבר, לא עברתי כמעט אף ועדה, כשכולם זרקו את הכובע לאוויר, אני הלכתי לראות סרט קולנוע עם המשפחה שלי, לא הייתי בכלל חד בקורס, היה לי מאוד קשה המסגרת החובלית, אבל אחר כך קיבלתי את מה שרציתי, מפקד באשדוד והכל, ובשנה האחרונה של הצבא, שגרתי בתל אביב, והיה לי תפקיד מטה, אז עשיתי קורס יזמות והשקעות בנדל"ן. שם פגשתי את יובל שוורצמן. הוא עשה איתך את הקורס? לא, הוא היה אחד מהמדריכים. אוקיי, איפה זה היה הקורס? במטריקס. מטריקס עשו קורס? ברמת אפעל, זה של חברת מטריקס. וואו, לא ידעתי את זה, אוקיי. כן, לא נראה לי זה אותה מטריקס, יכול להיות שזה מטריקס אחר. יש מטריקס גדולה היום של אלפי עובדים, זה לא נראה לי. אבל יצאת מהמטריקס. יצאתי. אוקיי. אז למדתי שם, ולא הצלחתי ליישם כלום. ברור, כי מלימודים לא מיישמים. ותקשיב, זה חובלי מאוטודידקט, עצמאי, רוצה... די חובלים, זה לא משפיע בשיט על החיים האזרחים. לא יודע, אני האמנתי בעצמי, כאילו סך הכל, שאני יכול, שיש לי יכולות, אבל לא הצלחתי לייצר מזה כלום, לא ידעתי לאן ללכת, לא זה, לא כלום. עד שאמרתי ליובל, אמרתי לו, בוא, אתה, תסביר לי מה עשית, קח אותי יד ביד, לא היה דבר כזה. הוא הסכים לקחת אותך יד ביד, יובל? אמרתי לו על זה, אתה יודע. אני אביא אותו פה לפודקאסט שהוא יהיה בארץ, אוקיי? אם הוא יהיה בארץ, כן. אמרתי לו, אתה תסביר לי איך עשית את זה, אני אשלם לך מה שאתה רוצה, ואתה תיקח אותי לעשות עסקת. עכשיו, ואז גם היה לי לבחור, האם אני רוצה לעשות עסקאות רגילות, כאילו, של השקעה, כי ידעתי, הוא עשה ברמלה, בלוד. היה לך כסף אבל לעסקאות כאלה? היה לי 250,000 שקל. אז לא היה לך כסף. כי לא יכולת לעשות עסקה. כן. משעמם. כן, יכולתי לעשות עסקה, כאילו, וגם התחלתי, חפשתי בחיפה. אחר כך עברתי ללוד, אפילו נפגשתי עם ראש עיריית לוד בזמנו, הייתי מספיק חוצפן, באתי עם המדים הלבנים של חיל הים, ראיתי את המזכירה. שנסגור את המיקרופונים, אני אספר לך סיפור על ראש עיריית לוד. אוקיי, למה, הוא כבר התחלף מאז, אתה יכול לספר אם זה כן, התחלף, נכון. אז באתי, אמרתי לו, כאילו, שאלתי אותו, אפשר להיכנס? הוא אמר לי, כן, ותחקרתי אותו בשאלות על העיר לוד, כדי לדעת אם נשווה להשקיע שם. למה אני מספר את זה? כי זה פתח לי את התודעה, את האומץ. כן. אנשים לא מבינים את זה, אני שולח אותם למשימה הזאת, והם כאילו רק מסתכלים במידע שהם מקבלים. הם לא לא קוראים בין השורות. כן, שזה השינוי מציאות, שזה עכשיו אתה כבר לא רגיל, אתה כבר לא משקיע, אתה כבר לא רואה את עצמך בעיניים של עוד אחד מן השורה. אתה בזה שדופק למהנדס העיר בדלת, ושואל אותו מה הולך להיות ברחוב הזה, וכמה תקציב אתם שמים שם. אתה יודע, יש לי איזה סיפור, אפרופו בין השורות.
לפני המון שנים, עשיתי עסקה ברחוב יהודית ברמת גן, בשכונת חרוזים. יש יהודית פה בתל אביב. יש גם, כן, גם יש יהודית פה. זה אדי כספי שהתראיין, פה הוא קנה שם בניינים. אבל עשיתי שם עסקה, עכשיו מה זה עסקה? עמדה איזה חצי שנה ריקה, לא היה סוחר, כי היה שם איזה קו מתח גבוה מול הבית. עכשיו, אנשים פותחים את החלון, רואים את הקו מתח, אז נבלים, בסדר. עכשיו, את הקווי מתח האלה, אני יודע שהולכים להוריד ומטמינים אותם. עכשיו, מה עשיתי? הלכתי לעירייה. בדקתי, הייתה תוכנית שהופקדה. תוכנית שהופקדה, זאת אומרת, יכולה להיגנז, יכולה להיות מאושרת, אין לי דרך לדעת את זה. בתקציב, רואים. כן, רואים מה קורה, ראיתי שהולכים להוריד אותה, רק לא ידעתי מתי מימום, וזה מסוכן לי. והתחלתי ככה לתשל אנשים בפייסבוק, הגעתי לאיזה בחור באחת הקבוצות, שהוא אשכרה ישן בעירייה. הוא ישן, אני בדקתי אותו, הוא ישן בעירייה. והוא זורק לי כזה, הוא אומר לי, כן, זה יורד תוך שנה וחצי. אמרתי לו, איך זה יורד? הוא אומר לי, לא, יש פה הפגנות על זה כבר הרבה שנים, ואז הוא זרק לי איזה משפט, שאתה יודע, רק אנשים כמוני מסוגלים לקלוט, מה אומר לי, לא, בבניינים ליד גרים קרובי משפחה של ראש העיר. אני כזה, אתה כמו בסרטים צוערים, אתה כזה, קצ'ינג. הולך וקונה את הדירה, כי צריך לדעת באמת לקרוא. מידע יש הרבה. זה לא רק על לדעת לקרוא, זה המחויבות והמוטיבציה. של הרצון שלך, הדבקות שלך, יש לך דוגמה לכזה דבר, לאיזה משהו שעשית? משהו דומה לזה, אבל זה סתם שהחלטתי להגיש הצעה למכרז, שידעתי שהולך להיות שם שביל אופניים, והוא נכנס לתקציב, אז בדקתי, אבל זה רמת, אנשים לא מוכנים להשקיע את האנרגיה הזאת, בלרדת לפרטים. ברור, עדיף להיות בבית לראות נטפליקס, לא? זה יותר קל. אז רגע, אז שאלת איך, אז הסתובבתי בחיפה לוד, פגשתי אותו, ואז סתם אמא שלי זרקה לי, יפו, גון לך על יפו. אמא שלך? אמא שלי. מה קשור אמא שלך? לא יודע, ידע שאני רגע, מאיפה אתה במקור? גדלתי בתל אביב, וגיל 8, גדלתי מגיל 8 עד 25 בחיפה. אוקיי. אז היא גרה בתל אביב, אמרה, לך ליפו, מתחדשת, בדיוק היה גם כל מיני... מפתיע, זה טוויסט יפה אמא שלך. אמא שלי לא יודעת מה אני עושה. כן, לא, היא גם, היא יודעת ביזנס קצת וזה, יש לה דירות, יש לה נכסים. בקיצור, אז התחלתי יפו, וגם יפו, התחלתי לסתור יפו ג' יפו ד', אפילו פעתי בת ים, דיברתי מתווכים. אז באיזה שנה זה? 2012, 13 כזה. איזה מחירים מצחיקים בטח היו שם. כן, אז אני אומר, אז הסתכלתי דירות, והבנתי כאילו לא ראיתי איך 200,000 הולכים להפוך ל-600, וה-600 ל1.5 מיליון, מסתם לקנות דירה. כן, זה גם, לא ראיתי גם הרבה הזדמנויות. ראיתי הזדמנויות, זו דירה שבורה, במקום 700,000, 600. אבל אמרתי, אוקיי, אני אקנה את זה, 1.5 שנה, ואז מה, עוד אחד כזה? ובמקביל, אתה מכיר את זה אתה כאילו רואה דברים, שלאט לאט נכנסים לך לתוך התודעה, אז ככה זה היה... זה שאתה יוצא מהמטריקס, אני תמיד אומר, אתה מתחיל לראות דברים שאף אחד לא רואה. אז אני קראתי לזה האנומליה של מחירים. מה זה אנומליה? פתאום הבנתי שבעצם יש 2 סוגי עסקאות. עסקאות השקעה למשקיעים, ועסקאות השבחה. שזה מה שאני עושה היום, אני משקיע, אני קונה דירות, אבל בהתחלה עשיתי השבחות. אבל יש השבחות שהן, מה שנקרא השבחות בעסקה שמיועדת לעסקת השקעה, כי זה דירה פשוט רגילה, מבניין רגיל, שיכון, שעיקר ההשבחה, עליית הערך היא בשיפוץ, ויש השבחות שהן נכס שאני קורא לו היעלום הבלתי מנוטש. שנמצא בלב האנומליה. ברור לך שאתה צריך לתת פה דוגמאות, כן? אני בטח, עכשיו אני אומר, האנומליה הזאת, מה פתאום גיליתי? כשהתחלתי פתאום להתמקד, כי הייתי צריך לבחור קובייה. אי אפשר הרי לתקול יפו, כי יש לך מלא נכסים, ואתה מאבד מלא זמן, ומיקוד זה הרי הזכוכית מגדלת, צורפת את הנייר רק בגלל שהיא ממוקדת ולאורך זמן, וגם אז, זה לא בשנייה זה נדלק, זה לוקח עשן, ואז אש קטנה, ועד שזה נהיה אש. אז התחלתי להתמקד בלב יפו, ופתאום ראיתי, שדלת ליד דלת באותו בניין, גם מפרשים של 1,000,000 שקל, ובאותו רחוב 500,000, חצי דירה. ופתאום אמרתי, אבל זה אותו מטראז'. אנשים לא מבינים את זה. ופה, מה שונה? בגלל זה אני לא מאמין בכל מה שהלמ"ס אומרים, איך אפשר להשוות את נווה צדק ליפו ד', אבל לא, בתל אביב אומרים, הממוצע, מה זה ממוצע? ממוצע זה שקר בנדל"ן, ושווקים בנדל"ן זה very deep markets. זאת אומרת, גם כשאתה מסתכל על השוק, אז בתוכו יש תת ותת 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 שוק, שכל תת מהם הוא מתנהג שונה, ואם אתה לא ממוקד ברמת הכמה רחובות, שמתנהגים בצורה מסוימת, אתה לא יכול להבין את הכל. ויש אזורים מסוימים, כמו מרכז יפו, עג'מי, שוק הפשפשים, כרם התימנים, נווה צדק, גם... אתה הולך לכל ביוקר. זהו, מה קרה? זה לא היה ביוקר. מה אמרת? באופן אינסטינקטיבי אמרת ביוקר. ברור. עכשיו, זה לא באמת. לא, ב-2012 זה לא, זה היה זבל. שים לב מה אמרת. באופן אינסטינקטיבי אמרת, אתה הולך לכל האזורים שלה ביוקר. נכון. למה? כי זה יקר שם.
לא. בעיני מי? מה זה יקר? יקר זה יחסי. יחסית לשאר תל אביב זה יקר, מה לעשות? אחי, אתה יודע מה ההבדל בין מציאות לאמת? הרבה מאוד. יפה. האנשים הרגילים מתבלבלים וחושבים שהאמת זה המציאות. האמת שלי זה המציאות, אני לא יכול לשנות את המציאות. וה-World Class... אגב, זה מה שאמרו גם עליי, התחלת ברמת גן, בחרוזים זה שלה ביוקר, לך תסביר להם שזה לא היה ככה. לא, אבל אתה אומר, אבל האמת זה בעצם השקפה על המציאות. זאת אומרת, כל אחד, יש פה כוס עם חצי מים, נכון? אני בוחר לראות את החצי כוס שהיא מלאה ושוקלת ככה, אבל מישהו אחר יסתכל על החצי כוס הריקה. ולשנינו זה האמת שלנו. אז אתה אמרת באופן אינסטינקטיבי, האמת של רוב האנשים שבאמת כרם התימנים היא יקרה. נכון. אבל כשאתה יורד לתוך כרם התימנים, ואתה מבין איך היא מתנהגת מבחינת המחירים למטר מרובע, שזה מה שמעניין אותנו, אז אתה מגלה שיש שם גם ב-20 ו-30 אלף שקל למטר, עסקאות. וגם ב-80, 90 ו-120. ואתה יודע להפוך את ה-20 ל-80? לא, בוא נגיד הקיצוני, תמיד יש איזשהו הסבר לקיצון. אבל עצם זה שיש כשל שוק מובנה, בתוך אותו שוק, שמה שנקרא אנומליה של מחירים, שמילה אנומליה, שאתה מצפה שמחיר יהיה יקר, כמו שאמרת. כשלי שוק, ברור. אתה מצפה שכרם התימנים זה יהיה אזור יקר, אבל כמו שהמים, אתה מצפה שכשאתה מקפיא אותם, הם יצטמקו, כמו כל הנוזלים בטבע, הם מתרחבים והופכים לקרחון, אז אתה מצפה שכרם התימנים תהיה רק יקרה ואחידה גם, זאת אומרת, הכל מעט פה מעל 100,000 שקל למטר. מדוע תמצא פה ב-30? למה זה קורה? זה קורה כי הנכסים שם, העיר הזאת, השכונה הזאת היא עתיקה, ויש שם ריבוי של סגנונות בנייה, אוכלוסייה ופיתוח סביבתי. אוקיי. ברגע שיש לך הטרוגניות גבוהה באזור מסוים, אז אין לך חוקים שם, זאת אומרת, יש לך כשל שוק מובנה, כי יש לך פה צריף שהוא חריגת בנייה, ויש לך פה נכס אותנטי שהוא עם מלא זכויות עתירות שלא יודעות להיות מתומחרות. זאת אומרת, נדל"ן זה לא שחור או לבן, זה לא נוסחאות בפיזיקה, זה בסוף אנשים, רגשות, מסע ומתן. אני עושה סדנת מסע ומתן, אצלך עשיתי סדנת מסע ומתן, שמחלק ל6 זוגות. כל זוג מגיע לתוצאה שונה במסע ומתן, נכון. ואותם נתונים אתה נותן להם, ובהפרשים גדולים. ולכן נדל"ן נדל"ן זה אנשים, זה לא פה כל דבר. זה אומנות, זה ממש אומנות. וכשאתה הולך לאזור שהוא אומנות, שהוא פיס, כמו נווה צדק, או כרם מתאים, או יפו, או עג'מי, אז אתה מבין שאם אתה יכול לשחק על היכולות הבין אישיות שלך, וההבנה האנליטית שלך, של לקנות נכס שבור, נכס אותנטי, עם לחפור עוד מטר באדמה, לייצר גלריה, לייצר סולם עלייה לגג שרואים שם ים, ועכשיו הוא שבור, אז זה שקנית אותו ב-30,000 שקל, או 35, אפילו 40,000 שקל למטר, אבל האזור הזה גם יודע לתמוך 70 ו-80,000 שקל למטר, עם נכסים דומים, מאפיינים דומים, אז ניצחת, אתה מבין? וזה רמת... כמה השקעה יש בכזה נכס? וואו, המון. אני תמיד אומר שהחלק, זאת אומרת, 60% מהתוכנית זה להגיע לנכס, אבל 40, אם לא עוד 60%, זה גם ההשבחה, זה גם הביצוע, גם התכנון, גם השיווק, גם המחירה, גם ההשכרה שלו. זאת אומרת, אתם ממש משפצים את כל הבניין, זאת אומרת, זה לא רק... הרבה פעמים עשיתי את כל הבניין מבחוץ. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מאות אלפי שקלים של שיפוץ, אבל רווחים מן הסתם של יכולים להגיע למיליונים. נכון, אבל עם מאות אלפי שקלים, בוא נגיד, אני כבר ארתום שכנים, אני לא אעשה את הכל לבד, אני אנסה להוציא מבנה מסוכן, או דרישת שיפוץ מהעירייה, כדי ש... לא יבד אסע אתה יודע שאם הם לא מסכים אפשר ללכת לאגודה לתרבות הדיור ולהוציא למנות ועד, זה טריקים שרק אנחנו מכירים את זה, למנות ועד חיצוני לבניין, ואז הוא מחייב אותם לעשות את זה, אם לא הוצאה לפועל. אני פשוט ידעתי שאפשר לפנות לעיריית תל אביב, לקבל דרישת שיפוץ מעיריית תל אביב. נכון, אבל אם אתה לא מקבל את זה... לא מוכן להיות ועד כאילו? אם אין, לא, אני אומר, יש יזמים, אני לא, שזה סוג של, אתה יודע, אני לא אוהב את המילים, סחיטה ואיומים, אבל זה חוקי. מה הם עושים? הם באים וקונים דירות בבניינים, הכל שבור, והם אומרים, תקשיבו, אני לא מצליח להזכיר פה כלום. צריך פה לשפץ את הבניין, זה היה סתם 1,000,000 שקל, יש 10 דירות, כל דירה צריכה להביא 100,000 שקל. אז כולם באים ואומרים להם, אתה דפוק, מי יביא לך 100,000 שקל? אז הוא אומר, אני אביא את כל ה1,000,000, אבל תנו לי את הגג שלי, תצמידו לי את החנייה הזאת ואת המחסן ההוא. אז הוא אומר לו, זיבי, לא נצמיד לך כלום. הוא אומר, אין בעיה. אז אני מביא עכשיו, באגודה לתרבות הדיור ועד חיצוני, הוא ממנה וצריכים את כל ה1,000,000 הזה לשים, כל אחד 100,000 שקל, לא תשימו, תלכו להוצאה לפועל, ואז אומרים, רגע, אין לי כסף, אבל מה זה הוצאה לפועל? אז הוא אומר, לא, לי יש כסף, תביאו לי, אני אשים את ה1,000,000, אבל תביאו לי את הגג, וככה הם עושים את זה אגב. שוב, זה קצת עקום, קצת אפור, אני אישית לא עשיתי את זה מעולם, אבל שמעתי על יזמים שעובדים ככה. בסופו של דבר, אני חושב שיזם,
לא משנה איך, גם אם הוא פועל במיקרו לפעמים, באופן שפוגע באינדיבידואלים, בסוף במקרו הוא יוצר ערך, והוא עוזר ליותר אנשים מה שהוא פוגע בהם. תן לי דוגמה להצלחה, תכף דבר על כישלון, וברור שהוא כישלונות, עכשיו לא יודע מה זה כישלון, תגדיר אתה, לנכס באמת משהו שהבאת מכה, אתה, התלמיד שלך, לא משנה, של קנה אותו, אתה יודע, אני בעיה שאתה גם מספרים תאגל אותם, לא אכפת לי, אבל מה הוא עשה שם, חשוב לי מה הוא עשה, וכמה זמן ואיך זה קרה. זה מעניין אותי. ואני יודע שיש לך דוגמאות טובות, כי נתת בסדנות ממש עם שמות של רחובות והכל. כן, אני חושב שהעסקה הראשונה שלי זה מה שפתח לי את התודעה, לקח לי המון זמן להגיע, נכשלתי באיזה 3 עסקות. מה זה המון זמן? כמעט 3 שנים, עד שהגעתי לעסקה הראשונה. היו לי הרבה כישלונות בדרך, ברמה שרדפתי אחרי עורך דין עם מעטפה מלאה בכסף, שיחזיר לי עסקה שנפלה לי. כמה עורכי דין חייבים לי על עסקאות שנפלו לי, קוסומו. כן, היה איזו עסקה שהייתה שווה לפחות איזה 900,000, ויכולתי לקנות אותה ב-550, ופספסתי אותה, מי לקח לי אותה ב-580, והייתי מוכן כבר לשים 600, אבל לא משנה. עסקה הראשונה, שבטי ישראל. זאת אומרת, לא באמת עשית עסקה, אתה כל הזמן רדפת, הגעת לבאר, לא שתית. כן. במשך 3 שנים. גם היה לי עסקה של שנה, הייתי בתוך העסקה אחרי הסכם מחר, ובסוף התפוצצה, וכמעט הפסדתי את כל הכסף. איך מתאוששים מזה? תכף נחזור להצלחה. איך מתאוששים? פה בראש, אתה יודע, זה עוד פעם. הנה, אתמול התפוצצה, יש לי תלמיד, אתמול התקשר אליו מתווך שהוא מכיר, מספר לו על עסקה, מה שנקרא אצלי בתוכנית, זה נקרא נוהל חמל. שולח לי חמל. עסקה, אחי, 700,000 שקל, הוא מרוויח. למה? זה עוד 3 חודשים הבניין נופל. חייבים למכור, זה עכשיו למכור, מה שנקרא, אין להם את הכסף להחזיק את זה, והם רוצים עוד הרבה מתחת למחיר שוק, משהו באמת פסיכי. אמרתי לו, תקשיב, תגיד לו שיכין חוזה, אתה לא צריך לראות את הדירה. לך, עזוב אותי, לא מעניין כלום. נבדוק את זה, תוך כדי הטיוטות, נבדוק את כל הדברים, שיכין חוזה. אני הייתי עושה סיכון דברים במצב כזה. תקשיב, הוא פעל נכון, בערב, תפס את בעל הדירה, איזה מישהו הביא לו 20,000 שקל, אמר לו, שמור לי את הדירה, הלכה העסקה. בדיוק, בגלל זה צריך לעשות זיכרון דברים עם מקדמה. זה בדיוק למה פספסתי עסקאות. למדתי גם איך לחתום זיכרון דברים. אמרתי לו לעשות את זה, המתווך פשוט עבד לאט, זה כבר לא היה קשור אליו. לא משנה, זה יזם. מה ההבדל בין יזם למשקיע? יזם אומר, עזוב, אתה משקיע, אתה מתווך, הכל בסדר, אני לוקח בעלות. לא, הוא לקח בעלות, הוא עזב את העבודה, תקשיבו, שכיר, עזב את העבודה, הלך לראות את הדירה. הלך להיפגש עם... הולך למוכר, חתירה מיידית למוכר. כן, כן. אני קורא איזה שינוי ממוד של איתור למוד של סגירה. אצלי זה נוהל חמל, נוהל חמל. אני פשוט אומר, ברגע שאתה מזהה באמת את ההזדמנות, זה כאילו, גם צריך להגיע לשלב שאתה יכול לזהות את ההזדמנות בייחוד באזורים האלה. זה מה שנקרא בפגישה השישית, רק 60% בתוכנית. כן. אז בעצם כשאתה מזהה משהו כזה, אז אתה צריך לדעת איך לעשות הרבה פעולות במקביל, גם עורך דין, גם שמאי, גם אדריכל אם צריך זכויות, גם להיכנס איתו לפגישה ולחתום זיכרון דברים, איך לחתום את הזיכרון דברים, כאילו לעשות את זה כאילו על הדרך, כאילו לא תכננת את זה, כאילו לוודא שיש שם מדף נייר בבית קפה, בכפוף לכל מיני הערכות שמאי, קבלת משכנתא. בכפוף לשווי שאני חושב שזה עם הגנות משפטיות מתאימות, ואתה יודע, פתק קטן מסכן, החזיק לי עסקה של כמעט 4 מיליון שקל. צריך לומר שזיכרון דברים קולה את המוכר. זאת אומרת, אם אתם מוכרים דירות, שלא תעיזו לחתום זיכרון דברים. אתם קונים, זה סיפור אחר. אבל כמובן, תמיד להשתמש בעורך דין. תמיד להשתמש בעורך דין. שום דבר פה לא המלצה, כל הפרק הזה זה פיקציה אחת גדולה. נכון. הכל בכפוף לכל הזכויות שמורות. אוקיי. אז אני אומר, אז באמת, לגבי החתימת זיכרון דברים, אם אתה יודע איך לעשות את זה, אז כדאי אבל איך אתה מצליח, איך יוצאים מזה, זה כישלון, זה כמעט אחרי כמעט, זה, אתה יודע, זה באמת, תקשיב, 3 שנים, וואו, זה מייאש טילים, אחי, זה מייאש. אני יש לי כוח סבל, אגב, זה השלב בדרך כלל גם אתה מתפשר על עסקה, בדרך כלל אנשים בשקטע הזה כבר, די, כוס סמו, רק בוא נקנה לפני שהמחירים יברחו, ופה הם עושים טעויות. נכון, אתה יודע, לפעמים אני אומר גם עדיף לעשות מאשר לא לעשות בכלל. אמת. אם מישהו אומר, טוב, אני עוזב את הנדל"ן, אוקיי, בסדר, תעשה את העסקה הזאת, בסדר. לא נורא, לא תפסיד. בישראל, זרק את האבן לבריכה הזאת, כנראה שתרוויח. אבל מי שרוצה לצמוח באופן אגרסיבי ומאמין שכל כישלון הוא לא באמת כישלון. אין דבר כזה, הרי הצלחה ללא ניסיונות כושלים. וכישלון, אנשים חושבים שהצלחה וכישלון זה ההפכים. ממש לא. אם זה הצלחה, ובצד השני, מה ההפך של הצלחה? זה אדישות. כן. זה ויתור. זה ההפך. הצלחה מול ויתור, מול להיות בינוני. כישלון זה פה בכלל, זה שנייה לפני הצלחה. זה כאן. זה לא ההפך, זה חלק בלתי נפרד, אינרנטי כדי להגיע להצלחה. כמה חרא אתה אכלת בדרך? וואי.
הרי... תמיד אומר, תראה, כל השיער הלבן. כן, כאילו כמה לילות ללא שינה, כמה לחץ כזה של... יש הרבה לחץ. לפני עסקה, וההרגשה הזאת של החיות, שלחצת יד על עסקה, ושמכרת, למרות שמחירה זה הרבה פחות מרגש. לא, מחירה זה לא מרגש אותי, גם לא השכרה, אני מודה, הקטע של להגיע לעסקה, החתירה לעסקה, ובאמת להשיג אותה, ולא שפתאום משהו מתפקשש, כי ברמת גן יש נטייה לעסקאות כל הזמן להתפקשש, תמיד פתאום לא בא לו למכור, וכן בא לו, ופתאום מישהו אחר, ובא השכן, פעם פספסתי עסקה לשכן, כי אני מטומטם, דיברתי בחדר מדרגות עם המתווך, לא הייתי צריך לעשות את זה. אוקיי, אז בוא תספר על העסקה הראשונה, שבסוף עשית. בסוף עשיתי שבטי ישראל 67, תל אביב. דירת עמידר, דירה שהיורש, כאילו, הוא לא בדיוק היה יורש, הוא היה כזה אחד שגר, הוכיח שהוא גר עם הדייר המוגן. פולש. לא, הוא היה בן דוד של אותו אחד שנפטר שם. תקשיב, חורבה? מה זה חורבה, אחי? אתה נכנס, אתה הרי הראת לאמא ואבא, אתה... לא, פה לא הראיתי כלום. אתה מבין? אני גם לא שיתפתי יותר מדי. רק אנשים שליוו אותי, זוג יזמים שאחר כך גם עשיתי איתם כמה עסקאות, וגם יובל, ופשוט התרקדתי בלעשות את זה, ולעשות, לא לדבר, לעשות. בוא תספר על העסקה. אז הגעתי לעסקה הזאת, דרך מתווך אחד, זה שהביא לי גם את כל העסקאות, כמעט כל העסקאות אחר כך של בזול, זה מתווך כזה שנמצא בקצה של יפו, והוא כזה של פעם. מתווך שכונה, חתול רחוב. כן, אני הכי אוהב אותם. אני קורא להם מתווכים של בזול. זה התיווך של התיווך מדרכה כזה. כן, בודקה על הרחוב. עכשיו, אנשים עוברים לידו, אנשים פשוטים, פשוטי עם כאלה, אתה יודע, והם גרים בנכסים של מיליונים, הרוב גרים בשיכונים, אבל פעם בין נופל לו איזה נכס אותנטי של איזה דייר עמידר, שאו שהוא... איך קונים דירת עמידר? אני יודע טוב מאוד שזה סיפור. יפה, אז באמת זה נישה. זה נישה, עמידר, במיוחד ביפו זה נישה, כי יש גם ערבים, גם יהודים, ובגדול זה עסקה משולשת, שבעצם הדייר המוגן בהתחלה הופך להיות הבעלים, ואתה רק המלווה, את הסוג של הבנק שלו. אחרי שחתמתם, אתה כאילו מלווה לו כסף, הוא רוכש את הזכויות, ואז אתה בעצם משלים את העסקה דרך משכנתה מהבנק שלך המממן, ואז אתה גם הופך להיות בעלים. זה קוראים לזה משולשת או סיבובית, כי יש איזשהו תהליך בירוקרטי כזה. אם זה לא מסובך, אתה אומר זה לא שווה. לא כל עורך דין יודע לעשות את זה. נכון. ולא כל שמאי יודע להעריך את זה נכון. ובכלל יש ביפו הרבה מבנים ללא היתר, או עם חריגות בנייה, שלא יודעים לתמחר. יפו זה די, הטאבה שם זה המלצה. תקשיב, אני תמיד אמרתי, זה כמו שאומרים על ניו יורק, if you make it in New York City, you can make it anywhere. If you make it in Jaffa. If you make it זה כאילו מערב הפרוע. זה גם האוכלוסייה. אז הצלחת, עשית את העסקה, זהו, נרשם, מה שנקרא, נרשם, זה, עזוב את זה ששיניתי את הבעלות, רק אולי דקה לפני שמכרתי, כי עד שזה משנה את הבעלות. קניתי ב-633, ומכרתי באיזה שנה? 2013. אוקיי. יוני, משהו כזה, 2000, אוקיי. מרץ 2013. מכרתי בתחילת 2014, ב1,075,000. יפה. אבל לא שמתי הרבה כסף מסביב, הוספתי איזה 60,000 שקל. זאת אומרת, 400,000. הכפלה. שילוש. שילוש אפילו, כן. אבל, כן, אבל היה לי עוד כסף ששמתי לאלה שליוו אותי, וזה ליובל, אז יצאתי בסוף עם עוד איזה 200,000-250,000 שקל, אז הכפלתי רק. בסדר. אבל זה מה שאנשים לא מבינים. כסף, אבל זה לא היה זה הריגוש, כסף. וגם, הריגוש גם. המשמעות. בדיוק. והיצירת ביטחון בעצמך, שאתה יודע לעשות עסקאות כאלה. שיש לך את זה. בדיוק. עשית פעם אחת, אתה יכול לעשות כל הזמן, זה גם מדליק אותך, זה כאילו, תלמידים שלי באים עליהם, בוא נאחרה, זה ממכר. הם מתמכרים לדבר הזה. נכון. אוקיי. וזה באמת צריך לרצות את זה, ובאמת גם לשחק, כאילו לקחת את הקובייה שלך של עצמך, ולאמר על עצמך. לאמר על עצמך, שאתה תצליח, בסוף לא משנה כמה חר אתה תאכל, בסוף אתה תצליח. מה אתה אומר על שוק הנדל"ן היום, עם המחירים של היום? לאן אתה חושב זה הולך? האם זה עדיין אפשר לעשות את זה כמו שכולם אומרים? אני שואל אותך שאלות ששואלים אותי, אמרתי, יאללה, בוא נשאל את המומחה לאקזיטים. אני נורא, כאילו, שום דבר לא השתנה. מה שהיה פה 10 ו-20 ו-30 שנה עדיין הולך להיות פה. תמיד אמרו שקשה, תמיד אמרו שאי אפשר, תמיד אמרו שהנדל"ן פה זה כבר אי אפשר להרוויח, ומהמיסים פה הורגים. אני עדיין באותה דעה, כמו שהייתי בתחילת הדרך, כאילו, נכון, הייתה פה מלחמה, שהמלחמה באמת, לדעתי, עשתה פה שינוי בשוק, וגם העלאות הריבית, וגם הרפורמה המשפטית, וגם חטופים והכל. עזוב את זה, תקשיב, אני מסתכל על זה, אני מ-2008 בשוק הזה, מ-2014, השוק הזה חוטף מכות בכוונה,
אם זה ביטול, היה פעם אפשר לקחת 70% או 75% כל דירה, ביטלו. היה פעם אפשר לקחת משכנתא דרך בנק מסחרי, ביטלו. היה פעם אפשר למנף נכס דרך בנק מסחרי ולקחת את הכסף אליך לעובר ושב, ביטלו. עשיתי את זה, הספקתי לעשות את זה כמה פעמים, ביטלו. מס רכישה, עלה. היה פעם כל 4 שנים פטור מהשבח, ירד. לא מדבר על המחיר למשתכן, מס ריבוי דירות וכל ההמצאות של כחלון שם, כל השטויות שהם ניסו לעשות שם מס ריבוי דירות, סליחה, יש גם פטור ממע"מ של יאיר לפיד ב-2014, ואז הקורונה והמלחמות וכל ה-2014, המלחמה, ופשוט לא יאומן, ובאמת כל הזמן דוחפים ודוחפים ודוחפים, והדבר הזה רק עולה, רק עולה. אני מנסה שנייה לחשוב מה, אם זה ייעצר יום אחד, אני טוען שלא אגב, אבל אולי ייעצר, אבל לא. זה עצר. היה לנו עצירה, בואו נגיד את האמת. בשנה האחרונה 8%, 8% עלה, ממוצע אמנם, אבל עלה. כן, אבל ממוצע בסוף זה לא מספר את הסיפור. באזורים שלי, בעסקאות שלי, באמת עצרתי, לא הצלחתי למכור במחירים שרציתי. מה אתה עושה באמת בכזה מצב? שקניתי בכמעט 4. מה אתה עושה בכזה מצב? ופספסתי אותה, לא מכרתי, ואני מחכה שיתנו לי 4, 8, 4, 9, ואני לא יכול למכור עכשיו. לא שווה למכור עכשיו. אז מה אתה עושה? אתה מזכיר אותה? כן. כן. חכה שנה, שנתיים. זה מה שיפה בנדל"ן, אתה לא יכול למכור, תזכיר אותה, הכל בסדר, יש מי שמשלם משכנתא. ואם בנית עסקה נכון, והשבחת אותה, אז כנראה גם שאתה בתזרים חיובי, או שלילי נמוך, אם אתה מאוד ממונף, ואתה בעצם לא בונה על השוק, או שאתה בונה על השוק רק שהוא יהיה נורמלי, זאת אומרת, ב-KPI שלך, אני בחיים לא בניתי על השוק. בתוכנית העסקית, המחירים הם נכון להיום, איך שאתה מעריך אותם, השמאי, בוא אני אגיד לך משהו על שמאים אחי, אתה לא צריך להגיד לך. לא, אתה יכול להגיד. כמעט כל שמאי שהיה לי כאילו... הם לא מבינים בנדל"ן. לא, הוא גם לא האמין בי, זאת אומרת, עד שלא באת, רק שבשנים האחרונות, כבר כשאתה מדבר עם שמאי עם ביטחון ועם ניסיון, ומסביר לו קניתי פה, מכרתי פה, אז נותן לך את השווי שאתה רוצה, ואפילו קצת יותר, כדי שתיקח אותו גם פעם הבאה. אבל בחיית הדרך, לא ירקו עליי, נתנו לי שווי יותר נמוך. אין פה היתר, זה בכלל לא נרשם כבית משותף, זה רק רשום בעמידר, תקשיב, קניתי ב-2011, מה הבנתי? עשיתי עסקה ברחוב אסף, קניתי דירה, היא הייתה שווה 1,250,000, קניתי אותה ב-900,000. רגע, למה? רגע, הייתה שם מוכרת לחוצה, אמא שלה שם מתגוררה בדירה, אמא שלה עשתה צ'ק-אוט למוח, הייתה חושבת שהשירותים זה החדר מדרגות, והיה גם סכסוך עם איזה, היה שם מיני מרקט, ועדיין יש מיני מרקט, היה שם סכסוך, בקיצור, לא משנה, סיפור כוח, מציאות פסיכי. וסגרתי את העסקה. מגיע השמאי, עכשיו, הבאתי שמאי מהבנק, אז לא היה נהוג כאילו שמאות מקדמית וזה, הבאתי שמאי מבנק, אבל אמרתי לו, תקשיב, אני מביא אותך רק בתנאי, שאתה מביא לי את השמאות קודם, כי ברגע שהוא מוסר לבנק, נגמר הסיפור. הבאתי שמאי של בנק. זה אני פעם לא ידעתי, אבל כן, אחר כך גם... נכון. הבאתי שמאי של בנק. המטומטם הזה, הוא רושם לי בשמאות 820. ואתה יודע, אני מסתכל, אני בהלם. והוא גם הגיש את זה לבנק. ופה לא יכולתי לעשות כבר כלום. הגיש את זה לבנק. למה? אתה יכול להביא עוד שמאות, לא? זה בדיוק, אז יפה. אבל זה לוקח זמן? לא, במקרה הכרתי בבנק מזרחי, זה מישהי, אמרתי, תקשיבי, הבן אדם מטומטם. הבן אדם מטומטם. אגב, הוא הביא נגדי התראה לפני תביעה. כי נכנסת בו. מה זה נכנסתי בו? אני תינפתי עליו בכל הבנק, הוא שמע את זה, הוא הביא לי מכתב התראה לפני תביעה, אלא אם כן אני אתנצל, הוא לא באמת היה תובע אותי, אלא אם כן אני אתנצל, על מה אני אתנצל? שאתה אידיוט, על מה אני אתנצל? אני לא אגיד את השם שלו, אבל השם שלו חקוק אצלי בראש. אני גם מכיר כמה. ובקיצור, הבנק הסכים להביא עוד שמאי. השמאי השני הגיע, כתב לי 900, תכתוב רבק, תכתוב ב 250, כי מה הם עושים הבנק? ממוצע. הם עושים ממוצע של 2 שמאויות. אז עדיין הייתי צריך להוסיף כסף. אתה מבין? ופשוט אני לא מצליח להבין את השמאים האלה, בחיים לא הבנתי, אתה יודע מה, אני גם כנראה לא אצליח להבין, יש טובים, אני לא מכליל, יש טובים, יש כאלה שגם משקיעים בעצמם בנדל"ן ומבינים. מה אמרת את זה? מי שבאמת עושים, אגב, גם מתווכים, נכון. המתווכים שעושים בעצמם נדל"ן, אני קורא להם הגם וגם. אני מחלק מתווכים לשתי עולמות, הביוקר, שזה 90% מהמתווכים, אלה עם הנעליים, החצאיות, נכנס הצמוד, הקעקוע של האריה על הזה, עם חליפה של גוצ'י מהשוק. עם החליפה של גוצ'י מהשוק, ועם הטג שם הזה, עם הטג של הסוכנות, כאילו, שהוא צועק, אני מתווך. רימקס, בקיצור רימקס, נו. גם רימקס. כאילו, אז הם נגיד, המתווכים שלה ביוקר. אולי עכשיו בשוק של היום, שהוא שוק מאוד נוטה קונים, אז אולי הם קצת גם יותר מורידים את המתווכים, אבל בגדול, הם המתווכים שמנפחים את המוכרים, מעלים את המחירים כדי קודם כל לקחת את הבלעדיות, וכדי לתפוס את המוכר והכל, וזה רוב המתווכים. ואז הם נפגשים עם המציאות, ורק מעטים באמת יודעים גם למכור ולהוריד.
המתווכים שלה בזול זה המומי הזה שחיים בבודקה, המחתולי רחוב. מומי, אצלי התיווך ברוך. ברוך. הוא כבר לא קיים, הוא לא קיים. בקיצור, אז הם הבזול, והם, כל עסקה שמגיעה לך מהם, רוץ לראות אותה, גם אם זה לא מה שאתה מחפש. כי תן להם כבוד, תהיה איתם בקשר, כי כשיבוא להם עסקה באמת באמת טובה, ואתה תהיה איתם הכי בחם, אז הם יפנו אליך. וגם זה אלה שהם עושים בעצמם. תן כמה, לפני, אני רוצה לשאול אותך גם על השבחה שאתה מאוד גאה בה, אבל חכה לפני זה, תן כמה טיפים באמת, איך אתה בעצם נכנס לאותה רשימה של מתווכים? בסוף יש להם רשימה, שהוא מגיע אליו, הנכס הזה, אתה הטלפון הראשון. תן כמה טיפים איך להיכנס, לדעתך, לשיטתך, איך נכנסים לרשימה הזאת. ברור שיחסי אנוש, אבל עדיין. שיגעון לדבר אחד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, להיות עליו. נודניק. כן, אבל לא נודניק מעצבן, נודניק חיובי. מה זה להיות עליו? להגיע פעם שבוע למשרד, לשבת איתו? אם אתה מזהה מתווך, שהוא נראה לך כמו סוג של נכס, מה זאת אומרת, מתווך של בזול, מתווך ברוך כזה, מתווך שכונה עממי, שנמצא באזור סופר מבוקש, שכשאתה יודע, אגב, יש לי כמה קריטריונים, איך אני מזהה אותם. גם, יש לי איזה 2 מבוגרים כאלה שעשיתי את המסקאות. הם תמיד התלוננו על המחירים הגבוהים. כאילו, וואו. אחי, יושב במשרד שלו כל הזמן ומעונן, זה מה שהוא עושה. אז הוא מתלונן, הוא כל הזמן מתלונן על האלה שרוצים מיליונים, זה אחד. 2, הוא מדבר בשפה של פעם. לפעמים כאלה, יש כאלה שיוצא להם פתאום דולר. מדברים בדולר. וואלה. יש כאלה שאומרים... וואלה, שמתי לב לזה. כי... נכון, את הדירה הראשונה שלי קניתי בדולר. אז אתה רואה, עכשיו אתה נזכר, אני בדיוק נכנסתי קצת אחרי שזה קרה. אז היו עוד מתווכים כאילו שדיברו בדולרים. שאז אתה אומר, וואו, הוא חי בכלל במחירים של וואו, אז התודעה, הרי אם התודעה שלו היא מחירים של פעם, הוא נראה איש של פעם, אז עכשיו תהיה עליו נודניק. מה זה אומר להיות עליו נודניק? קודם כל תן לו כבוד. קודם כל סיור שאתה מגיע לשטח, גם אם אין לו בכלל נכסים להראות לך. מה זה תן לו כבוד? זה לא להתרברב גם בידע שלך. אל תבוא אליו, אני, לא, הפוך, בכלל לא. הרי הוא גם לא יודע להכיל את זה, כי הוא בעצמו לא כזה. אם הוא איזה יזם כזה שקנה דירות לעצמו, אז אתה יכול לשתף איתו פעולה, לדבר על עסקאות שעשית. אבל רוב הפעמים הברוך האלה והמומי האלה, הם לא באמת נדלניסטים, הם אנשי 2% פלוס מע"מ של שנים. נכון. אז אם תדבר איתם על כמה אתה תותח, זה רק יגרום לסלידה ממך, להפך. אתה צריך לבוא טיפש, חלש, עני, כזה, צריך עזרה. אתה יודע שהייתי בא, הייתי מחנה את האוטו שלי רחוק. יש לי רכב יקר, אז הייתי מחנה את האוטו שלי רחוק. מוריד את השעון המנצנץ. לא, אין לי שעון מנצנץ, זה לא, אבל אני גם לא אחד שמנצנץ, אבל הרכב שלי מנצנץ, אז כאילו... יפה, אז כל הזמן, אתה צריך כאילו להוריד את עצמך כזה, כדי להיות קצת מתחתיו, לא עכשיו הומלס כשהוא איש עסקים. נגיד עכשיו אתה עושה משא ומתן עם איש עסקים, אתה לא יכול לבוא עם ג'ינס קרוע, תבוא קצת מכובד, אבל תמיד קצת מתחת, קצת כאילו תן לו כבוד, יש כזה גם בדת, ביהדות, כאילו תמיד אסור לך להיות יותר מהרב שלך. כאילו אם אתה עכשיו ברב... אתה כבר תופס אותי במקומות שאני לא מכיר. לא, ואין כניסה. בקיצור, אז איך אתה, זה אני ממשיך, נותן לו את הכבוד, מגיע אליו, גם אם אין לך מה לראות אצלו, הוא לא, אין לו שום זה, לך, דבר איתו, 5 דקות, תגיד לו שלום, מה נשמע? נו, יש משהו? מצאת לי משהו? אתה יודע שאם אתה מביא לי משהו, אני מביא לך תיווך כפול, נכון? מחרמן אותו כבר על הכסף, כי הרי בינינו... אני אוהב אגב את הטיפ, מה שנקרא, לתת להם בסוף, בהפתעה. אני לא אוהב להגיד להם שאם תיתן לי, אם תעלה לי, תוריד לי ככה, אני אעלה לך ככה, אבל זה שיטה שלי. כן, בסדר, זה, אתה יודע. בסוף גם, אתה יודע, מילים זה לא מה שבסוף, אם עכשיו קנית ואתה נחנקת, וזה הזדמנות, אבל זה הזדמנות של, אתה יודע, שאף אחד לא היה קונה אותה חוץ ממך. אני גם תמיד אומר, שזה שאתה קונה, עכשיו קנינו ב3 מיליון את הנכס הזה באג'מי, שאני מספר עליו בלוטוס, זה שאני קניתי אותו, זה לא אומר שמישהו אחר היה קונה, זאת אומרת, מעטים האנשים שהיו גם קונים אותו ב9, למרות שהוא התחיל את השיווק ב4-2, בעזרת השם, אחרי שנשים שמות, זה כמעט 1 מיליון שקל, הוא יהיה שווה 5.5. כי זה עבודה. זה עבודה, זה לא... אנשים לא מבינים את זה. זה לא, אני לא דופק אף אחד, אני לא מרמה אף אחד, אני לא גונב כסף מאף אחד, אני עובד בשביל להרוויח את הכסף הזה. אני יוצר ערך. בגלל זה עסקה יזמית. זה לא עסקת השקעה, עסקה רגילה, שבה אסור לי להרוויח. להפך, אני חייב להרוויח. הרי יזם, אם הוא לא מראה לדוח 0 לבנק, שהוא לפחות יוצא 15% רווח, כן. ואפילו בתחילת הדרך הוא חייב להראות 20% או 18%, אז הוא לא מקבל מימון. אנחנו חיים בעולם קפיטליסטי, אנשים צריכים להרוויח. כן. והעסקאות האלה הן עסקאות מסוג שאתה חייב להרוויח בהן. ויש מלא עסקאות, אתה יודע משהו? זה מה שהכי מטמטם אותי מהאנשים שלא מבינים. יש יותר עסקאות יזמיות מיזמים. וואלה. באזורים האלה, בנווה צדק, בקרם התימנים,
יש דירות שבורות, דיירים מוגנים, אנשים שחיים בתוך פח זבל עצום, ולא בא המטורף הזה, שיגיד להם, בוא חביבי, צא מהבית, אני אסדר אותך את הבית. תמכור את השכן, תמכור את זה, אני מסדר, אני דואג להכל. תן לי דוגמה להשבחה שאתה הכי גאה בה. אבל עמית, תספר על ההשבחה, מה עשית ובכמה השבחת? פחות מעניין אותי בכמה קנית. הנה, עכשיו, זאתי בלוטוס, העסקה הזאת, היא עסקה ששמים שם כמעט מ-850,000 שקל. מה אתם עושים שם? הכל. זה בית עם תקרות גבוהות בחלק מהנכס. אתה עושה גלריות? עושה גם גלריות, אבל גלריות עמידה, לא גלריות... למי שלא מבין, ברגע שיש תקרה גבוהה בבניינים של פעם... אבל הכל ברישיון, כן? ברור, לא, בתוך דירה אפשר לעשות את זה. אפשר לעשות קומת גלריה, ובעצם לייצר עוד חדרים. נכון. כי בתוך דירה אפשר לעשות מה שרוצים, ובעצם אנחנו משביחים את הדירה, אנחנו מוסיפים חדרים. נכון. זה גם לא בנייה, זה חשוב להגיד, זה גם בנייה קלה, לא בנייה כבדה, אין עומסים, זה קומת קרקע, זאת אומרת, אתה לא מעמיס על שלד הבניין, משהו שאתה לא אמור לעשות. הכל כמובן עם קונסטרוקטור, מהנדס והכל. ברור. מתחת ליחידה יש גם עוד איזה חלל שהוא לא מנוצל, שבעצם יש שם היה שם גובה 1.80 מטר, ואפשר להעמיק עד היסוד, להוסיף עוד מטר גובה, לקבל 2.80, בעצם בניתי עוד יחידה, והיא רשומה בטאבו, תבין, אבל בטאבו לא רושמים גובה תקרה. יש שם חלל, אבל אין ציון של גובה. אז אתה מעמיק את הגובה, הרי טאבו זה גם מהקרקע, עד החלל. הבעלות היא שלך מההתחלה עד הסוף, למרות שיש עכשיו תקנות חדשות, בייחוד בבניינים כאלה עם רבי שימושים, שיש לך כאילו הפרדות מפלסיות של הטאבו. אוקיי. אבל בגדול, אז חפרתי עוד מטר, יש שם יחידה למטה מבחוץ, גינה גדולה של 80 מטר מרובע, 2 כניסות פרטיות, באמת שטחי חוץ גדולים שאני מכשיר ובונה אתה לקחת את מה שהיינו עושים של ילדים קטנים, היינו לוקחים דלי וכף חופרים, והנה אתה עושה את זה עכשיו בתור איזה. טוב, אנחנו הגענו לסיום. כן, זהו. תשמע, כבר שעה. בוא תן לי, קודם כל, איפה אתה רואה את עצמך, לאן זה ממשיך, ובוא, איפה אפשר למצוא אותך ככה באינטרנט, איפה שזה, איך משיגים אותך. אתר נדל"ן ובניין. או בדף הפייסבוק שלי, או בפרופיל שלי, גון רשף בפייסבוק, אנגלית, עברית. תספר קצת על התוכנית שלך, מה אתה עושה, סדנאות. התוכנית שלי, וואו, בגדול... לא, נרים לך קצת, מה קרה, בשביל מה אתה פה? יאללה, ככה לא תיחס עליי, אתה צריך להגיד לי תודה עוד פעם, נו. אז בעצם הליווי שלי הוא באמת מקצה לקצה, מהמטרה של לקחת בן אדם שיש לו כבר ניסיון, נגיד עבר אצל גיל, ובעצם סוג של הגיע לתקרת זכוכית שלו, ורוצה באמת לעשות עסקאות מהפרופיל הזה, גם לגייס משקיעים, אגב לא אמרתי, כי שם כל עסקאות האלה, גם נורא קל יותר לגייס משקיעים, כי בעצם אתה עושה עסקה יזמית, שיש עסקה טובה ברור. יש בשר. תמיד אומר, תביאו עסקה, את הכסף נמצא. בדיוק. זה גם אנשים לא מבינים, אני חושב שזה רק הכסף. הכסף הוא חשוב, אבל הוא משני. לא, זה שטויות. אז באמת אני לוקח אנשים ומכשיר אותם. אני קורא לזה ממשקיע רגיל, ליזם מכפיל, ויש לי סדרה כתובה, מתודולוגית של 10 מפגשים ביומן, ועוד כמה פגישות שרוצים בזום ללא הגבלה. מודל עסקי שהוא ווין ווין, זאת אומרת, אני לוקח גם בהתחלה, גם באמצע ברכישה, וגם בסוף במחירה. אני נשאר עם האדם לאורך כל הדרך, והמטרה שלי הוא שבעצם ייצר לעצמו עיסוק חדש. זאת אומרת, שבסוף יתאהב בתחום הזה, ויקח אותו לכיוון הבא, להלאה, וגם ידע לייצר ממנו תזרים, וגם הגדלת הון. זאת אומרת, שממש יהפוך את זה לסוג של מקצוע, יש המון אנשים שבאים אליי, גם שיש להם ניסיון בנדל"ן כמשקיעים, וגם כאלה כמו מהנדסים, אדריכלים, שמאים, מתווכים, עורכי דין לנדל"ן, שבעצם מבינים נדל"ן בפן המקצועי יותר, ורוצים גם להבין בפן העסקי. אז זהו, זה ככה מה שאני עושה עם החבר'ה האלה, יש לי גם קורס דיגיטלי, שהוא ככה פתוח לקהל הרחב, אני נותן אותו באהבה בחינם, ומי שמתחבר ולמתודה והשיטה, אז גם יכול להגיע לסדנה של 5 שעות, שבה אני מספר יותר על הדרך שלי, ונותן גם לאנשים בעצם להתנסות, זה סוג של גם נותן להם עוד איזושהי הבנה, אם זה בכלל מתאים להם או לא, אנשים שמתנסים במשא ומתן, בניתוח עסקה, go no go, עסקה כאילו, עסקת נדל"ן מהסוג הזה, מהמורכבות הזאת, וגם בסוף עושים סימולציות של גיוס משקיעים, שזה אחד הדברים שהכי מאפיינים ומבדילים בין מישהו יזם למישהו משקיע. כי בסוף משקיע מביא כסף, ויזם מביא עסקה. נכון. ויזם לוקח כסף גם מאנשים אחרים, ולוקח עליו אחריות ובעלות, ויוזם עסקה, ומנהל את הכל. אני שמתי פשוט הפרדה מאוד מאוד ברורה בין שניים כאלה, אז אנחנו גם מגייסים משקיעים, אגב, שרוצים ליווי יד ביד, לעסקאות מהסוג הזה,
ונכנסים איתנו לעסקאות מהסוג היזמי, יש לי גם שותף שלא פה, אופק, אתה מכיר אותו, כן. התלמיד שלך? תלמיד, הגיע לתוכנית עסקית, הוא לא עבר את כל התוכנית. צריך רק שיוף. כן, כן. אז הוא הגיע אליי, עשה עסקה מטורפת עם זכויות בנייה, הוציא יותר בנייה בפלורנטין, דירת גג, מיני דופ כזה, הוא עכשיו במחירה, והוא גם מנהל את כל הפעילות של המשקיעים, והוא בעצם מגייס משקיעים ומכניס אותם לעסקאות, אני מכשיר את היזמים, הוא מלווה את המשקיעים, וזהו, אז יש גם מקום למשקיעים, סדר גודל של 400-500 אלף שקל ומעלה, נזיל, וגם למי שיש לו את הניסיון והרצון, וזמינות. זמן מאוד חשוב. וזמינות, חייב, אני אומר, אם אין לך את 5-10 שעות אפילו בשבוע, אל תיכנס לזה. צודק. אין לך. זה מה שגם אני אומר. אין לך. יפה, מה לאחל לך גון? בריאות? וואו, בריאות, אושר, נחת. יאללה. נסע. אז היה לי כיף. אני מאחל לך גם. אני מאחל את זה לכולם. אחי, היה לי כיף גדול, באמת כיף גדול. תודה שערכת אותי. תגיבו, תשתפו, צריך שהפרק הזה יגיע לעוד אנשים, בכלל שהפודקאסט הזה יגיע לעוד אנשים, אז תשתפו כמה שיותר, כי יש פה הרבה צופים לכל פרק, אז קדימה לשתף, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים, יאללה, צ'או. תודה רבה שהאזנתם. אהבתם? מוזמנים להזמין חברים ולשתף. מוזמנים לשמוע אותנו גם בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט ובכל אפליקציות העסקתים. אפשר למצוא אותי בפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק ויוטיוב. חפשו שם את האיש עם הפטיש.